כאשר יצא דוקטור יעקב ישראל דהן מלהתפלל תפילת מנחה, היום כ"ט סיוון תשפ"א, לפני 97 שנים, ארץ ישראל הזדעזעה מהרצח הראשון שקרה כאן, ואנחנו נמצאים כאן בעומר אביי עם דוקטור אורי מילשטיין, אחד מהאנשים המומחים להיסטוריה הצבאית כאן במדינה שהייתה כאן. שלום דוקטור מילשטיין. שלום וברכה. אולי נתחיל ככה מהסוף. פורסם בזמנו שאברהם תאומי הוא זה שעמד מאחורי הרצח, שהוא היה איש ההגנה. האם דבר שם העובדות האלה הן נכונות או לא? ודאי, אברהם תאומי היה איש הגנה, יותר מאוחר הוא היה גם ראש סניף ההגנה בירושלים, ויותר מאוחר הוא גם גרם לפילוג בארגון ההגנה בעקבות הרצח בחברון ב-1929, והוא הקים את ארגון ב', הוא בהחלט היה אישיות חשובה. ולמעשה הוא היה שליח של ראש הממשלה לימים דוד בן גוריון, זה היה בידיעת ראשי ההגנה? תראה, הטענה אומרת, דברים לא ברורים כל כך, אבל הטענה מדברת לא על דוד בן גוריון, אלא על יצחק בן צבי, שהיה חברו של בן גוריון ונשיא המדינה השני. בכל מקרה, דוד בן גוריון באותו זמן עוד לא היה, הוא היה אחד המנהיגים של מפלגה שנקראת אחדות העבודה, וחברו הקרוב היה יצחק בן צבי. האם בן גוריון היה מעורב בזה או לא, זה לא התפרסם, אבל התפרסם שיצחק בן צבי, ולא רק גם אשתו של יצחק בן צבי, רחל ינאית, הם היו מעורבים בהחלטה לחסל את יעקב דהן. דוקטור מילשטיין, מה כל כך הטריד את ראשי השמאל במדינה, שמשפטן ההולנדי, יד ימינו של רבה של ירושלים, של העדה החרדית, הרב חיים זוננפלד, מה כל כך הטריד בהם ביהודי הזה? תראה, קודם כל צריך להבין שהסוציאליסטים הציונים מאותה תקופה הם היו במידה רבה, אפשר להגיד, מרקסיסטים. בכלל, הרי מרקסיזם או קומוניזם זה סוג מסוים של סוציאליזם. והתפיסה שלהם היא שאנחנו נקים עולם חדש ונהרוס את העולם הקיים. נהרוס, זאת אומרת, מה המשמעות המעשית? המשמעות המעשית שכל מי שנמצא בעולם ששייך לעולם הישן הוא אויב. זאת אומרת, מהבחינה הזאת, אם רגע לקפוץ, אז מנקודת מבט השמאל היום, הימין הוא אויב. בוודאי שהחרדים הם אויב. ברור שאויב זה לא אומר שהורגים אותו, אבל היחס הוא יחס שהוא לא אך טועה, או הוא לא איזה אחד שנגיד באידיאולוגיה אחרת, כמו שמקובל בדמוקרטיה, או למישהו שצריך לחסל. עכשיו, החיסול לא חייב להרוג. אפשר להחרים, אפשר לא לתת עבודה. והעובדה היא שבמשך כל תקופת היישוב, וגם תקופת המדינה, לפחות בעשורים הראשונים, אנשי הימין, ובייחוד אנשי אצ"ל, לא קיבלו עבודה והיו מוחרמים, וחלק מהם גם נרצחו. אם נחזור לדען... אני מבין אבל שהקש ששבר את גב הגמל, זה היה הסיפור של הפגישה המתוכננת של רבה של ירושלים, הרב זוננפלד, עם האמיר אבדאללה, שאני מבין שהם ניסו להגיע לאיזה הסכם איתו. תראה, זה נכון. זאת אומרת, אני לא בטוח שרק זה, כי הוא גם תכנן בסוף אותו חודש לנסוע ללונדון ולפעול, גם כן פחות או יותר נגד כל מיני תוכניות שעשו וכל מיני חוקים. בסך הכל הוא נחשב למי שכאילו היה אופוזיציה חריפה מאוד, שמסוכנת מאוד, נקרא לזה ככה, למגמות הציוניות, שגם כן לא היו כך מוגבשות, וגם בתוכם היו חילוקי דעות, בלי ספק. אבל הייתה קבוצה, נקרא לזה אקטיביסטית, מה שקוראים לפעמים קבוצת אודסה, חבר'ה יותר, נגיד, יותר קיצוניים בצד הסוציאליסטי, שהם דיברו, נחסל אותו. תראה, אני יכול להגיד לך במשפט מוסגר, שאני, אורי מילשטיין אישית, גם כן עברתי פעם
שהייתה איזו קבוצה שרצתה לחסל, רסל אותי, על זה שאני חושף את הליקויים של הפלמ"ח וההגנה ממלחמת העצמאות וכו'. בסופו של דבר, עובדה שאני מדבר איתך, ואני מכיר את העניין, ומינו בן אדם, מינו בן אדם מסוים שאפילו השתילו אותו בין החברים שלי, והוא הודה בזה שתפקידו היה לחסל. עכשיו תראה, עניין החיסול, זה שאדם מת, זה בעיני אלה שרוצים לחסל, בעיני נגיד, זה שאויב מת, זה לא אסון כזה גדול, זה לא איזה משהו של פיקוח נפש או שפיכות דמים, להפך. ברוב המקרים לא הורגים, אבל במקרה הזה הרגו אותו, כי האיש הזה סיכן את החלום, את התנועה, סיכן בעיניהם את התוכנית שלהם לעצב חברה חדשה ואדם חדש, זו פחות או יותר הייתה הגישה, וזאת דרך אגב הייתה גם הגישה כלפי ז'בוטינסקי. זה שז'בוטינסקי לא רצחו זה נכון, אבל ז'בוטינסקי החרימו וגרמו לזה שהבריטים לא ייתנו לו לחזור ארצה, ועשו את הכל, למשל בן גוריון פעם קרא לז'בוטינסקי היטלר. נו, כשאומרים על אדם היטלר, אז זה חמור מאוד. לא לדבר על זה שלגבי רצח דהן, יש לנו אחרי זה רצח ארלוזורוב, ולפי מה שאני מצאתי, מי שהאשימו אותו ברצח ארלוזורוב, הוא בכלל סוכן של ההגנה, אברהם סטרסקי. זאת אומרת, אני קיבלתי מידע מזאב שרף, שהוא אחר כך היה שר האוצר, שהוא זה ששפל סוכנים בכל מיני ארגונים, אולי גם באגודת ישראל, זה אני לא יודע, אבל הוא שפל סוכנים באצ"ל, בלח"י, בקומוניסטים, והוא בין היתר סיפר לי שמי שהוא אשם ברצח ארלוזורוב, זה בעצם סוכן של ההגנה, כדי להאשים את הימין של אז, זאת אומרת, מה שנקרא ברית הבריונים, עם אבי מאיר וכו', ברכי. זאת אומרת, מה אני בזה רוצה להראות לך? שהתפיסה אז של מה שנקרא במרכאות השמאל הציוני, הייתה תפיסה מיליטריסטית מאוד, תפיסה אקטיביסטית מאוד. ואני מבין שהרצח הזה של דוקטור יעקב ישראל דהן, זה היה הרצח הפוליטי הראשון בארץ ישראל. אני לא יודע, זה הרצח, נגיד הרצח המפורסם הראשון. תשמע, אתה אף פעם לא יודע, אני חקרתי את כל העניין. וחקרתי את העניין גם עם אנשי שבק. ואני רוצה להגיד לך משהו, הרבה פעמים מחליטים לרצוח מישהו, נגיד היום, ודוגמה, אז בשיטות אחרות, אני אומר את השיטה שאני לפחות מצאתי אותה. נגיד שמחליטים לרצוח מישהו, מה עושים? יש דבר שנקרא שיטת ה-X. זאת אומרת, עושים עם סכין קומנדו X על הגלגל של המכונית, נוסע 100 קילומטר, מתפוצץ, ואז אומרים תאונת דרכים. עכשיו, אתה אף פעם לא יודע, לגבי, אתה לא יודע לגבי תאונת דרכים, אם זה היה בכוונה או לא בכוונה. עכשיו אני יכול להגיד לך, רק כדוגמה, שבמלחמת העצמאות, האיש שהוא זה שהקים את כל מפעלי ים המלח, החליטו לחסל אותו. עכשיו, החליטו לחסל אותו בקצת קרוב לעניין דהן. למה? כי הוא אמר, לא צריך להרוס את מפעלי ים המלח, אנחנו הקמנו את זה יחד עם הבריטים, ניתן את זה לירדנים, אם הירדנים השתמטו על זה, ורק כך נגיע איתם להסכם. זה נראה חמור מאוד, וראש השבק באותו זמן סיפר לי שהייתה החלטה לחסל אותו, ואכן הייתה תאונת דרכים, הפעם לא ב-X, אלא פשוט מכונית, עלתה על המכונית שלו, הוא נפצע, אבל נשאר בחיים. זאת אומרת, הדברים האלה הם דברים שקורים, לפי דעתי הרוב לא מתפרסם, אבל הדברים החמורים והדברים נקרא לזה הפשוטים מתפרסמים, ובמקרה הזה התפרסם, אבל שים לב, עד היום עדיין לא ברור מי רצח את דהן ומי רצח את ארלוזורוב. למה לא ברור? אומרת, רגע, הוא לא, אברהם תהומי לא הודה? תראה, אברהם תהומי... שמעתי שהוא הודה בראיון לשלמה נקדימון שהוא רצח. כן, הוא הודע, ואחר כך לא הודע, והכחיש, ומצאו מכתב שלו. וחוץ מזה, נניח שאברהם תהומי יודע, אבל מתי הוא הודע? הוא הודע, לקראת מותו הוא הודע. אבל הוא רצח ב-1924 והודע בסוף שנות ה-70 הוא הודע. טוב, זה הרגע. אתה חושב שהרצח הזה של יד ימינו של רבה של העדה החרדית, הרב זוננפלד, האם אתה חושב שזה גם גרם באמת שגם הציבור החרדי
הלך יותר עם הימין ופחות עם השמאל, וכמעט לא עם השמאל, יותר עם הימין, ויצר איזה פער ככה, ובדעתך זה גם יצר. הנה אנחנו רואים גם עכשיו, מנסים להקים ממשלת, ממשלה עכשיו חילופית, והציבור החרדי הולך עם הימין. אתה חושב שיש לזה השפעה? תראה, קודם כל אני אגיד לך כך, היה לי פעם חבר שאמר, שאם אתה אומר משהו שינית את העולם, אם עשית העולם כבר השתנה. מה הרעיון? הרעיון שכל דבר משפיע. גם השיחה בינך לביני משפיעה, ומי שישמע משהו ישפיע עליו. להגיד שזאת השפעה גדולה, שבגלל זה העדה החרדית, העדה החרדית גם יש בה כל מיני, יש בה קבוצות שונות. נכון. העדה החרדית הולכת דווקא עם הימים, לפי דעתי הסיבה היא, אמרתי לך אותה בתחילת השיחה, השמאל רוצה, השמאל הוא אוטופיסטי, מה זה אוטופיסטי? שרוצה, נגיד הייתי אומר ככה, משיחי, אוטופיסטי זה בעצם משיחי, אבל המשיח יבוא כשהקדוש ברוך הוא יחליט, המשיחיות השמאלית זה מה שלפעמים אומרים, יש שלום עכשיו, משיחיות עכשיו, השמאל זה משיחיות עכשיו, זאת לגאול את האדם, במרכאות לחזור לגן העדן. עכשיו, מה השמאל רוצה? רוצה שתהיה חברה צודקת, חברה יפה, לא תהיה חלוקה בין עמים, כולם יהיו, מה שהיום קוראים פוסט-לאומיות וכו' וכו'. עכשיו, ברור שהימין הוא יותר מסורתי. מה זה ימין בכלל? ימין זה מסורתי, זה שמרני, זה רוצים להמשיך את המסורת. עכשיו, אלה שרוצים להמשיך את המסורת, בוודאי שהם קרובים לחרדים שהם המסורת, ואתם המסורת, והימנים, תיקח דוגמה למשל את מנחם בגין, הוא היה חילוני, אבל שמר מצוות וככה, בהחלט היה קרוב. והשמאל, אם תיקח למשל את השמאל, נגיד ליברמן כזה, להפך. זאת אומרת שנקרא לזה אידיאולוגית ואמונית ותודעתית, הימין יותר קרוב לחרדים. כן. אז מה אני אגיד לך, אנחנו בכל אופן נשתדל ללמוד משניות ולהגיד קדיש לעילוי נשמת יעקב ישראל בן רבי יצחק אייזיק, ודוקטור אורי מינשטיין, יישר כוח ככה ששיתפת אותנו ככה בידע ההיסטורי על הרצח של פרופסור, של דוקטור יעקב ישראל דיין, יישר כוח גדול, תודה רבה. תודה רבה. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם? לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.